לטובה, יש לו תמיד את ההתלבטות, אולי, אולי אני טועה, אולי לא הכל לטובה, אולי רק אני משקר את עצמי שהכל לטובה ולא באמת הכל לטובה. או בן אדם שחושב שהעולם רע, הוא אומר לעצמו, ואולי אני משקר את עצמי, אולי העולם טוב ורק אני לא יודע איך ליהנות ממנו, אולי. ובן אדם צריך להבין את המציאות ברמה כזאת שבה לא יישאר לו אולי, שבה אם המציאות טובה, אני מבין למה היא טובה. ואם היא רעה, אני מבין למה היא רעה. ואם רע לי, אני מבין למה רע לי. ואם טוב לי, אני מבין למה טוב לי. לא סתם טוב לי, ואין לי מושג למה טוב לי. רע לי, ואין לי מושג למה רע לי. יש לך מצבי רוח משתנים? אוקיי, תשאל את עצמך למה. מה הסיבה שהם משתנים? למה פעם אחת אני מרגיש טוב, פעם אחת אני מרגיש רע? למה פעם אחת אני רוצה את זה, פעם אחת אני לא רוצה את זה? מה הסיבה? מה עומד מאחורי שינוי מצבי הרוח האלה? בן אדם צריך לנסות להתבונן, למה פעם אחת אני יותר רוצה את המציאות, פעם אחת אני פחות רוצה את המציאות? מאיפה מגיע הרצון שלי? למה אני לא תמיד רוצה את הכל באותו מידה? בן אדם צריך להתבונן בדברים האלה. ברגע שהאדם מתבונן בדברים האלה, על ידי זה בסופו של דבר, אמנם הוא עובר טלטלות וקשה לו, והוא לא יודע עכשיו מה לעשות עם עצמו, הוא לא מבין את המציאות וכו' וכו'. אבל ברגע שבן אדם מתבונן בדברים האלה עד הסוף, בסופו של דבר הוא מבין את המציאות בצורה כלשהי, זה לא משנה איך הוא מבין אותה, אבל הוא מבין אותה בצורה כלשהי שברור לו שזאת האמת, כי אם מחפשים מספיק את האמת אז בסוף מוצאים אותה. בן אדם בסוף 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 מגיע לאיזו הבנה שהוא מבין את המציאות, ואז הוא מגיע ליציבות רגשית. וזה לא והדגש פה עכשיו לא על מה הוא מרגיש, הדגש פה שהוא מגיע ליציבות רגשית. השאלה הייתה איך להגיע ליציבות רגשית, הוא מגיע ליציבות רגשית. במקרה הוא גם ירגיש טוב, אבל הרעיון הוא שמי שרוצה להגיע ליציבות רגשית, שנמאס לו מהזיגזגים האלה, שפעם אחת טוב לו, פעם אחת רע לו, פעם אחת טוב לו, פעם אחת רע לו, הוא צריך להגיע ליציבות תפיסתית. אם תצליח לתפוס את המציאות בצורה יציבה, אם תצליח לרצות או לא לרצות את המציאות בצורה יציבה, אם תצליח להבין את המציאות בצורה יציבה, שלא, בן אדם, יש דברים בחיים שהוא מבין למה זה קורה, יש דברים שהוא לא מבין למה זה קורה, יש דברים שהוא מבין יותר למה זה קורה, יש דברים שהוא מבין פחות למה זה קורה. בן אדם צריך להגיע ליציבות, או שאני לא מבין את המציאות בכלל, או שאני מבין את המציאות לגמרי. אי אפשר לזגזג, אי אפשר להגיד טוב, את זה אני מבין, את זה אני לא מבין. החלטת שאתה רוצה להבין, תנסה להבין עד הסוף. החלטת שלא מעניין אותך להבין, אל תנסה יותר להבין שום דבר. רק אל תזגזג, אל תלך פעם פה, פעם שם. בא לך לזגזג, גם זה בסדר, אל תקטר. אתה רוצה לזגזג? תזגזג, רק אל תתלונן למה רע לך. אתה רוצה להתלונן למה רע לך? גם זה בסדר, רק אל תבוא אליי, אל תשאל אותי מה לעשות. אתה לא רוצה שיהיה לך רע. קשה לך? אין בעיה, תפסיק לזגזג. אתה רוצה להבין את המציאות? תבין אותה עד הסוף. לא בא לך להבין אותה? אל תבין אותה בכלל. רק אל תזגזג. וברגע שבן אדם מפסיק לעבור מכל הזמן, פעם מנסה, פעם להבין את המציאות, פעם לא מנסה, פעם הוא מנסה להצליח, פעם הוא לא מנסה להצליח. עד הסוף. החלטת שאתה רוצה להצליח, לך עם זה עד הסוף. החלטת שאתה רוצה משהו, לך עם זה עד הסוף. החלטת שאתה לא רוצה ללכת עם זה עד הסוף, תפסיק לרצות את זה. אל תרמה את עצמך. החלטת שעכשיו אתה לא רוצה את זה, תגיד, עכשיו אני לא רוצה את זה, מחר אולי אני רוצה את זה. אבל שיהיה ברור, שלא יהיה מצב של אני גם רוצה את זה וגם לא רוצה את זה וגם טוב לי וגם רע לי. אין, כאילו, תחליט. תחליט מה אתה רוצה. תהיה אמיתי עם עצמך. ועל ידי זה שהאדם אמיתי עם עצמו, ובסופו של דבר הוא מגיע ליציבות תפיסתית, הוא פעם אחת ולתמיד מבין מה קורה כאן במציאות הזאת, ועל ידי זה ממילא אדם מצב רוח של אדם יציב, ואז יש לאדם את השקט הנפשי, אז האדם רגוע, כל מה שקורה טוב לו באותו מידה. יכול להיות שזה גם רע לו באותו מידה, אבל מבחינתו הוא בבלנס. ושיהיה לכולם המשך יום יציב וטוב. תודה.